אז איך אנחנו מקשרים את חשבון האינסטגרם שלנו לדף העסקי שלנו בפייסבוק? אז קודם כל תיכנסו לדף העסקי שלכם, שימו לב שאתם נמצאים בדף העסקי ולא בדף הפרטי, ואנחנו יוצאים לדרך. אוקיי, אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו נלחץ פה על מטה ביזנס סוויט, ואז למטה אני בוחרת באופציה של ה-settings, ואז בביזנס אסטס. בביזנס אסטס אני בעצם אוכל לראות את כל הדברים שמחוברים. אם יש לי פה איזשהו פיקסל או משהו בסגנון, בעצם הכל יופיע לי פה. אני לוחצת פה בצד ימין על Add Assets, ואז בעצם יש לי כמה אפשרויות. או להוסיף דף פייסבוק, או חשבון אינסטגרם, או חשבון וואטסאפ. במקרה שלנו אנחנו נרצה לבחור באינסטגרם. פה הוא מיידע אותי שאני אצטרך לעשות לוגין לתוך החשבון האינסטגרם, כדי לוודא שבאמת החשבון שייך לי. אני לוחצת אוקיי, ואז פשוט הוא מפנה אותי לדף אינסטגרם, אני מכניסה את היוזר שלי או את הטלפון, את הסיסמה, עושה לוגין, או אם אתם מתחברים דרך הפייסבוק, אתם גם יכולים להתחבר דרך הפייסבוק. פה בעצם הוא יציע לכם את כל החשבונות אינסטגרם שיש תחת החשבון שלכם, לוחצים לוגין, ולאחר מכן בעצם אתם תוכלו לראות שהחשבון אינסטגרם שלכם מקושר לדף הפייסבוק, ואם תפרסמו פוסטים, סטורי וכדומה, תוכלו לשתף מהאינסטגרם ישירות לפייסבוק. בהצלחה, ואם יש שאלות מוזמנים לרשום לי בתגובות.